אז שוב, ערב טוב לכולם, אנחנו בראש חודש ניסן, חודש ממש של התחלות. תכף מלכה תספר לנו קצת על החודש הזה, מה הסגולות של החודש. מי שלא מכיר אותי, שמי שרית אשרוב, אתם נמצאים במערכת של ביז לייב, מי שנרשם במערכת הזאת, אז אנחנו נהנים מהזכות הזאת לעשות לכם כל חודש מפגש להעלאת התדר, להעלאת האור. כל מי שפה אז הולך להידבק באור שלנו, ומי שלא מכיר אותי, שמי שרית אשרוב, אני גם סופרת ואני גם מרצה, ואני גם עוזרת לאנשים להגיע לריפוי עצמי. בעצם מחלות, תחלואי גוף, הם באים רק לעורר אותנו, ואני עוזרת לאנשים להבריא את עצמם, לעשות חקירה פנימית ולהבריא את עצמם, אם זה באמצעות זום כמו שעכשיו, או אצלי בקליניקה בהרצליה, גם כתבתי ספרים. ותכף אנה גם כן תציג את עצמה. אנה? טוב, שמי אנה, אני מתקשרת ואני דרך תקשור מעבירה העלאת תדרים על מנת לעשות את הניקוי האישי והרגשי של כל אחד ואחד על ידי תהליכים שעוברים ישירות אליי. זה מטפל במקומות הרגישים, ועל מנת לעזור לכם לשחרר את כל החוויות אשר מעיקות ומציקות ומפריעות בחיי יום יום או בהתפתחות או בהתקדמות. ועל ידי העלאת תדרים אנחנו מתנקים ומאפשרים לעצמנו תהליכים של התמרה וצמיחה. מלכי. ערב טוב, אני מלכה קוורץ ואני מטפלת כבר 15 שנה דרך התודעה. בילדות שלי אני קיבלתי כל מיני מסרים למוח שנבהלתי וסגרתי אותם, ועם השנים כשהחלטתי להתחיל לטפל זה ככה בא לי ביום אחד, המסרים חוזרים והיכולות חוזרות, ואני מטפלת דרך הטלפון בעיקר. אני פשוט רואה אנרגיות, ואז דרך האנרגיות אני רואה מה נמצא שם ומה החוסם ומה האתגר שמתמודדים איתו, ואני עוזרת לתכנת את המוח כדי להגיע לשפע ולמה שאנחנו רוצים. אז רואים אותנו כולנו כאן היום. אנחנו עברנו מחמש, אנחנו עברנו כאן קבוצה שישבה פה בסלון אצל אנה, קבוצה גדולה של נשים מוארות שעברנו יחד בזום עם עוד אנשים נוספים, וכנראה שחלקכם גם הייתם. תהליך של העלאת תדרים, במיוחד לאור מה שקורה היום עם הליקוי, הכנה של הגוף שלנו. האמת שאני פחות קצת חוויתי, יותר עסוקה בטכנולוגיה, אבל אני יודעת שקיבלתי את זה והכל נטמע בגוף, כי אחרי זה הרגשתי פה את כל התדרים האלו כאן בראש, בכתר. ועשינו ככה את ההפסקה כדי לעשות את המפגש החודשי שלנו, ואם תישארו איתנו אנחנו נעשה הפסקה קטנה אחר כך, ונמשיך בשעה 9:10, משהו כזה, 9:15, אנחנו נמשיך את התהליך ביחד בהנחייתה של אנה, עם הליקוי עצמו. אז כדאי לכם להישאר. היום אנחנו בעצם כבר בחודש ניסן. אנחנו עכשיו ערב ראש חודש ניסן. ניסן זה פעמיים נון, ניסי ניסים, וכתוב שניסן זה נס להתנוסס. מה זה אומר נס להתנוסס? אדם שיש לו איזשהו משהו שהוא חווה, ובסופו של דבר זה הופך לנס, ואת הנס הזה הוא מנוסס אותו, הוא עולה על ראש ההר והוא מניף בו, והוא אומר הנה זה הנס שחוויתי. והחודש ניסן הוא חודש של הגאולה, וחודש שאנחנו יכולים בעצם להפוך כל נגע לעונג, ואני מחברת את זה גם לפרשת השבוע, פרשת תזריע המצורע. יש לנו את שתי הפרשות ביחד, אבל בעיקר זה פרשת מצורע, בדרך כלל מחוברות, השנה לא כי זו שנה מעוברת. אז במצורע כתוב שיש לו נגע באור. זה יכול להיות נגע באור, זה יכול להיות נגע בבגד, שהוא קצת יותר מרוחק מאור, זה יכול להיות גם נגע בבית, בקירות של הבית, ואז הוא בא לכהן והכהן מאבחן את הנגע. אז בעצם מה זה אומר הנגע הזה? זה אומר שיש לי פה משהו, יש לי פה איזשהו כאב, יש לי משהו שאני צריך להתמודד איתו, משהו שמפריע לי, משהו שנפל עליי, כן? ומה אני עושה איתו? אז בדורות קודמים הם היו יוצאים מחוץ למחנה, היו מנודים, עד שהיו מתנקים, עד שהיו בודקים מאיפה זה הגיע, עושים תשובה,
כן, רואים ממה זה בא, וחוזרים חזרה. עד שהכהן היה מאשר, עד שאומר זהו, הנגע עבר. היום אנחנו מקבלים את הנגעים האלו, אנחנו לא רואים אותם אצלנו באור. יש כאלה שמקבלים את זה במשהו גופני, פיזי, יש כאלה שמקבלים את זה בחשבון הבנק, יש כאלה שמקבלים את זה בדברים אחרים. לזכור קודם כל שזה תהליך שהנשמה שלנו בוחרת אותו, היא מודעת אליו והיא בוחרת אותו דווקא בצורה הזו. זאת אומרת, הנשמה שלי דווקא בוחרת לקבל את הנגע הזה בחשבון הבנק ולא במשהו אחר. למה? כי שם התיקון הכי גדול, ומצד שני שם ההזדמנות הכי גדולה כדי לצמוח ולגדול. ואז הנשמה בוחרת במסע הזה דווקא לבחור את חשבון הבנק לדוגמה. איך אנחנו הופכים את הנגע הזה, הופכים אותו לעונג? איך אנחנו עושים את זה? אז א', על ידי התבוננות. ההתבוננות היא להתבטל, אני בטלה. אני יודעת שזה משהו שקרה, אני לא מאשימה את הוא שנתן לי ואת זה שהביא לי, אלא זה אני יודעת הנשמה שלי בחרה בזה, ואני שואלת את עצמי, אוקיי, למה? מה אני באה ללמוד מזה? מה השיעור שיש לי כאן? אז ההתבטלות הזאת היא לשבת רגע בצד, מהצד, להתבטל ולראות מה יש לי כאן. אז כשאנחנו מגיעים למסקנה מה יש לי כאן, ואז אני אומרת לעצמי, טוב, אני מזה צומחת, אני מזה גודלת, כי זה הגיע לכאן כדי לגרום לי לגדול. לגרום לי. עכשיו, מי שלא יכול להסתכל להתבונן בעצמו, אומרים שלפעמים יש נקודה עיוורת, או אדם לא מוציא את עצמו מבית האסורים, אז אפשר ללכת למישהו שיעזור לה לראות את זה. אז המטרה היא באמת לצאת מתוך זה, לקבל את זה באהבה, לדעת שזה לא בא לי סתם, ואני מקבלת את זה באהבה. ברגע שאני מקבלת את זה באהבה, אז זה הופך להיות לנס. והנגע הזה הופך להיות לעונג, כי בעצם העליתי את התדרים. וזה כל המטרה שלנו היום בתקופה הזו של העלאת התדרים. אנחנו כל דבר שהוא דבר קטן, דבר שהוא משמעותי, פחות משמעותי, אבל כל דבר שהוא נוגע לנו, אנחנו מעלים את התדר שלו, מתמירים אותו למעלה, ומגיעים לנס להתנוסס, שאנחנו בסופו של דבר נרים את הדגל ונגיד, הנה הנס. אני רוצה לעבור איתכם רגע תהליך קצר של חיבור לנס הזה של כל אחד. אז אני מזמינה אתכם, מי שרוצה ככה לשתות קצת מים לידו, לעצום עיניים, ולהתחבר לתדר הזה של הנס. תכף אנחנו נחבר אתכם לתדר של הנס. לקחת נשימה עמוקה, נשום מהאף, להוציא מהפה, להשקיט את כל המחשבות, את כל הטרדות, את כל היום הזה, פשוט להשקיט אותו. לשים אותו מחוץ לדלת, את כל הטרדות, ולהגיד, אנחנו נחזור אליכם אחר כך. עכשיו אנחנו עם עצמנו. על ידי החיבור הזה לעצמנו, אנחנו מתחברים בעצם לנשמה, לרצון הנשמה, אנחנו יודעים מה היא רוצה, למה היא הביאה אותנו למקום שהיא הביאה אותנו, ולהיות בשקט, בשקט הזה עם עצמנו. ככה עוד נשימה עמוקה, מצח חלק, גלי המוח מאיטים, ובואו נתחיל בהודיה. הודיה על היום הזה, הודיה על מה שעברנו. להבין שכל נגע הוא עונג, לראות את זה בשורש, מעט כשזה נוצר הנגע, ולהגיד עליו תודה. תודה, כי בזכות זה אני עכשיו על מקפצה. בזכות זה אני עכשיו עולה. אני עכשיו מתחשלת, אני עכשיו מתעלה. נגיד תודה, תודה על הרגע הזה, תודה על היום הזה. להודות על המשפחה, על הילדים. תודה על הבית, על הקירות שיש לי. תודה על האוכל שמונח לפניי. כל דבר כזה, לראות אותו כנס. לראות אותו כעונג. תודה לגוף שלי שנושא את הנשמה. תודה לנשמה שלי שבחרה להיות כאן בזמן הזה. תודה על המדריכים, על המלווים. תודה על החברות, על החברים. תודה על כל אלו שמקיפים אותי. תודה על הטבע. תודה על הים שחיבק אותי היום. תודה לעצים, לפרחים. תודה על זה שאני מסוגלת להריח, לחוש, להרגיש, לשמוע. תודה על הרכב שמסיע אותי ולוקח אותי. תודה על רגליי שמובילות אותי.
תודה לבריאה כולה. תודה למלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא ולכל השותפים. תודה לכל ישויות האור, לכל אשר נברא. תודה להוריי. יכולים להוסיף את מי שאתם רוצים. ובואו נראה איך אנחנו מתחברים לתדר של הנס. אנחנו עכשיו בערב ראש חודש ניסן, חודש הניסים. אנחנו רוצים למשוך עלינו את הניסים. כל אחד ואחד מאיתנו הוא לפיד אור. אני רוצה שתראו את עצמכם, איך האנרגיה שלכם עולה כמו עמוד אור שמאיר ועולה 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 ועולה, ופשוט חוצה את השמיים, חוצה את הרקיעים, חוצה את הממדים, מתחבר לחלקי נשמה שלנו. כל אחד מתחבר לחלקיקי הנשמה שלו, קורא להם להיות איתו ביחד. אני קוראת לחלקיקי הנשמה שלי לחבור אליי ולהיות איתי במסע ולהאיר לי את הדרך, להשתתף איתי ולעבור את ההתעלות הזו ואת העלייה בתדרים ואת הניסים. אני קוראת לחלקיקי הנשמה שלי בכל הממדים, מבין הממדים, בכל הזמנים, מבין הזמנים, בכל הגלגולים, בין הגלגולים, לחבור אליי, כל חלקיק נשמה שזקוק לעזרה, הוא עכשיו מקבל אותה מכל חלקיקי הנשמה האחרים. ומכל חלקיקי הנשמות שנמצאים כאן סביבנו ובכל מקום, בכל היקומים, מבין היקומים. בואו ניקח נשימה עמוקה, נרגיש את החיבור הזה, נרגיש את קרן האור הזו, את עמוד הלפיד האור הזה שעולה למעלה. בואו נרגיש איך אנחנו מלמעלה מושכים את הנס הזה לתוך החיים שלנו עכשיו, פה. זה רגע מיוחד הרגע הזה, וגם מי ששומע את זה אחר כך בהקלטה מתחבר לרגע הזה. זה רגע חזק ועוצמתי. אנחנו פה מושכים את הנס מלמעלה, ממקור שהוא מעל כל המקורות, מעל כל המקומות, ממקור האור האינסופי, מהמקור שהוא טוב ומיטיב, מאהבה ללא תנאי. משם אנחנו מושכים את הנס לתוך החיים שלנו כאן עכשיו. תרגישו איך מלמעלה זה יורד דרך צינור האור, זה מגיע אלינו כאן למטה. אמרו כן על כל משפט שאני אומרת. אתם רוצים לדעת את ההגדרה של נס? כן. אתם רוצים לדעת איך ואיך זה מרגיש למשוך את הניסים לחיים שלכם כאן, פה, בגשמיות? כן. כן. אתם רוצים לדעת שזה בטוח ואפשרי עבורכם? כן. שאתם יודעים איך ואיך לעשות את זה, איך למשוך את הנס הזה רק בכוח המחשבה והדיבור. כן. כן. בלי מאמץ, בלי כאב, בלי מכאוב, בלי דרמות ובלי טראומות. בקלות ובפשטות. כן. זה אפשרי, אנחנו נמצאים ברגעים מאוד מאוד גדולים של הגאולה, ברגעים שאנחנו יכולים בפה ובמחשבה שלנו לברוא. בואו נטמיע את התדר הזה של הנס בתוך הגוף שלנו עם הצלצול של הפעמונים פה. בואו נשימה עמוקה. תרגישו את התדר הזה נטמע בתוך כל תא ותא בגוף. תרגישו את הרטט הזה בגוף שהוא מקבל את התדר הזה של הנס. ותדעו שאתם יכולים למגנט את זה לחיים שלכם בכל רגע ורגע. אם זה בזוגיות, ואם זה בפרנסה, ואם זה בחברים, ואם זה בבריאות, בכל דבר, הכל אפשרי. אנחנו בדור של גאולה, אנחנו כבר בעיצומה של הגאולה. אנחנו עדיין לא רואים את זה, אנחנו בעיצומה של הגאולה. אבל מי שרוצה כן יכול לראות את זה. אפשרו לעצמכם להרחיב את הגוף שלכם עכשיו לרוחב. הגוף מתרחב ומקבל את כל התדרים האלה, את כל האורות האלו. אנחנו מכינים את הכלי הזה לקבלת האור. אנחנו מכינים את הכלי שאנחנו לקבלת הנס. זה כמו שמישהו יבוא אליכם הביתה עם מזוודות מלאות בכסף, ותגידו, רגע, אני צריכה להרחיב את הבית, רגע, אשים פה על המיטה ותשים פה בארון, תדחף פה לאיזה פינה. אנחנו פשוט דוחפים ומרחיבים את הכלי. דמיינו איך הקירות של הבית מתרחבים. דמיינו את הגוף שלנו, את הגוף, הקירות של הנשמה מתרחבים. מאפשרים לאור האלוקי, לאור הנשמה, לחדור יותר ויותר.
ולהתרחב יותר ויותר. ועמוד האור הזה, הענק, שמגיע למעלה, הוא גם מתרחב לצדדים. ותראו את הכדור הזה, שהוא כדור אור ענק, הולך וגדל, הולך וגדל, ומושך לתוכו עוד ועוד אור. עוד ועוד אור. עוד ועוד אור. ואנחנו בעצמנו אור. תראו כל אחד את הגוף שלו, את הנשמה שבתוכו, איך הוא אור זוהר, מתחבר לאורות שלידו, באהבה, חיבוק עולמי, תדר של אהבה שעוטפת כולנו, כולנו כדורים של אור, רחבנו את הכלי ואנחנו מוכנים לקבל את האור האלוקי שיורד, את אור הבריאה, את הנס, את האהבה, את האחווה. עכשיו כל האור הזה שנמצא אצלנו, כשאנחנו מדליקים נר אחר, האור שלנו לא חסר. הוא מתמלא בנתינה, באהבה, יש לו שמחה שהוא נותן. בואו את כל האור הזה ניקח. בואו נשלח, דרך הידיים שלנו, נשלח את האור הזה לכל פינה חשוכה בעולם. לשווים שלנו שנמצאים שם בעזה ובכל מקום שהם נמצאים. לתת להם את החץ הזה של האור שיוצא מאיתנו. ומאפשר להם לראות את האור ולדעת שהם יכולים לצאת משם. בכל דרך, גם בכוחות עצמם. יש להם את היכולת, יש להם את הכוח. בואו ניתן להם את הכוח הזה. בואו נשלח להם את הכוח ואת הידיעה שהם יכולים לצאת. שזה זכותם לצאת. מגיע להם והם ראויים. הם הולכים לכיוון האור, אנחנו מאירים להם את הדרך. והם יוצאים בכיוון האור. בואו נשלח לחיילים. ניתן להם את הכוח. בואו נשלח לפצועים. לפגועי הנפש. למשפחות. להורים. בואו נשלח לנשמות שבחרו לעזוב ולעשות את המסע שלהם במקום אחר. בואו נשלח ליקום כולו, לכל הגלקסיות, לכל ישויות האור, למען אחדות ואהבה בעולם, למען השלום והגאולה. בואו נהיה בהודיה לתהליך הזה. כל אחד שאומר תודה לעצמו ולכל מי שסביבו. תודה, אני בוחרת להיות באהבה, אני בוחרת להיות בנתינה, אני בוחרת להיות בתדר גבוה, ואני בוחרת להיות באור. ויהי אור. תודה. בני אנוש היקרים, כאן המלאך מיכאל. ברצוני לברך אתכם, כל אחד ואחד מכם, שהגיע פה למרחב זה, לקבל את תדרי האור, שילכו איתכם ויפיצו אור בעולמכם. עוברים אתם שינויים רבים, חלקכם ירגישו זאת בכאבי ראש, חלקכם ירגישו את זה בגירות בגוף, חלקכם ירגישו את זה בכאבים בכל מיני חלקים בגוף. אל תיבהלו, זה רק אומר שצינור האור שלכם פתוח ואתם מקבלים מאיתנו תדרים. תסכימו לקבל את האנרגיה דרך גופכם. אינכם עומדים בחודש, תחילת חודש, שבו קרו ניסים רבים לעם ישראל. ניסים שעם ישראל לא האמין שהוא הולך לקרות לו. היציאה ממצרים זה המיצרים שאתם יוצאים בימים אלו, בשינויים בו אתם חווים ביום יום שלכם. כל פעם שעולה פחד,
דאגה, חשש או כבדות, דעו שזאת אנרגיה שרוצה להתנקות מכם. תאפשרו לה ואל תתנו לה לנהל אתכם. תאפשרו לה לבקר ותאמרו לה בשקט, תודה שבאת לבקר, אני משחרר או משחררת אותך באהבה. אנרגיה יקרה. אינכם עוברים שינויים כה רבים ואפשרו לדברים הטובים להיכנס לחייכם. אך על מנת להכניס טוב לחייכם אנחנו צריכים לנקות את הפחות טוב, את הכבד ואת החושך מחייכם. אנחנו רוצים להכניס כמה שיותר אור, וחלקכם לא רגילים לזה ואז עוטפים את זה באמירה שכואב לי הראש או כואבת לי הבטן. לכן אפשרו רגע לאנרגיה להיות בגופכם ולנקות אותה באהבה. אנחנו כאן עבורכם. כל אחד ואחד מכם שנמצא פה במרחב הזה הוא לא סתם. הערוצים שלכם פתוחים. ערוצי האור שלכם פתוחים לשמוע אותנו כל רגע ורגע. כל אחד מכם יכול גם לתקשר איתנו. הסכימו לשמוע אותנו בהדרכה הפרטית שלכם. כל מה שאינכם אמורים לעשות ולומר, הדרכה יקרה, אני אשמח לשמוע מה יש לך לומר לי ברגעים אלו. לפני השינה, כשאתם קמים בבוקר, במהלך היום, עצרו רגע, נשמו נשימה עמוקה, הרגישו אותנו בתוככם. וכשאני אומר אותנו, זה כל אנרגיית הבריאה וכל אנרגיית האור הקיים בעולמכם. עוברים אתם מסע, והמסע הזה הוא התחיל עידנים אחורה, והוא הולך להסתיים ולפתוח לכם עידן חדש, עידן שאינכם מכירים, עידן של קלות, של חופש, של כלילות, של שובבות, של שמחה והרבה שמחה. כבר שכחתם לחייך, ומבקש אני מכם להקפיד להכניס קצת כלילות ושמחה לחייכם. אפילו אם אינכם יודעים זאת, תדעו שברגע שתסכימו אנחנו נוריד לכם את התדר. וברגעים אלו ברצוני לאפשר לכם להכיר את תדר השמחה. נשמו כרגע נשימה עמוקה. הרגישו איך הכתר בראשכם נפתח. וכמו צינור אור בצבע סגלגל יורד ונכנס דרך כתר הראש ושוטף כל תא ותא בגופכם. הוא מחדיר לכם עכשיו את אנרגיית השמחה, שתוכלו ללכת קצת עם חיוך על השפתיים ולדעת, כפי שנאמר קודם, שזהו חג הנס, וניסים קורים כשיש לנו שמחה, והרבה שמחה. אז אפשרו להתחבר לתדר השמחה ברגעים אלו. נשמו זאת, הרגישו זאת, וראו איך כל תא ותא קופץ ורוקד משמחה. כל התאים שלכם עכשיו בגוף רוקדים וצוהלים בהתחדשות גמורה לתדר השמחה. צועדים אתם בכלילות אל חירות מוחלטת, לחופש מוחלט בתודעה, בנפש וגם בגופכם. ככל שתעדדו את החופש, השחרור, כך תוכלו לעזור לאותם נשמות שנמצאים עמוק בתוך הבור ורוצים גם הם לצאת לחופשי. האור אינכם מרגישים ברגעים אלו מהדהד גם עבורם. החופש בו תרגישו בגופכם ברגעים אלו מהדהד גם עבורם. ובעיקר מבקש אני מכם לשים לב לשלום הפנימי בתוככם.
שימו לב אם יש רעשים של מאבקים פנימיים בתוככם. ברגע שתחוו שלום בתוככם, תעדדו שלום גם מחוץ לעולמכם. וכך יהיה שלום בעמכם. מבורכים אתם. ובכן, שלום ישויות אור מופלאות, ברוכים אתם ומבורכים. הנכם צועדים אל עבר ההגשמה העצמית אשר בכם. אך טרם הצעידה התחברו אל הלב אשר לכם, אל התואר המידות אשר בכם. מיינו בדקו כל פינה וטהרו אותם. וראו את עצמכם כאשר אינכם טהורים. התחילו במסע החדש אשר מתחיל כעת. אינכם מחדשים את אותו מצעד החיים החדש, אשר אינכם בונים בתוך עצמכם. אינכם בונים ובוחרים בדרך בה אינכם רוצים לצעוד. האם אינכם צועדים אל עבר האור, אל עבר הייעוד, או שמא תבחרו בדרך אחרת? וכאשר אינכם בוחרים לצעוד אל כיוון האור, אל כיוון הצמיחה, ואל כיוון ההגשמה העצמית, אינכם מבורכים כפליים, כי בחרתם בדרך אשר חתמתם, בדרך הייעוד אשר ייעדתם לעצמכם בטרם עת. וכעת, עם פתיחת שערי שמיים, אשר התדרים המופלאים יורדים בכם, ביום זה המופלא, אשר בו הירח והשמש נושקים אחד לשני. הזכרי והנגבי מתאחדים, ויוצרים הרמוניה תדרית מופלאה, אשר מאפשרת לכם לפתוח דף חדש, לפתוח עידן חדש בחייכם, ולצעוד על דרך המלך, אשר תאפשר לכם את חיי העדן, את החיים השלמים והמושלמים שאינכם תמיד חלמתם ורציתם להיות באותו המימד או באותו המעמד של פתיחת חיים חדשים, אשר מובילים לאחדות, לכבוד הדדי, לשמחה פנימית וליצירת יש מאין. כי כאשר הנכם צועדים במסלול החיים אשר לכם, הנכם מסוגלים ליצור את כל אשר הנכם רוצים. רק עליכם לבקש. וכאשר הנכם טהורים ומבקשים, הבקשה מתגשמת. כל בן אדם, כאשר הוא אדם, נפתח היום ליכולת קבלת אותם המתנות של אותו מקבץ תדרי
אשר נוצר כתוצאה מחיבור הירח והשמש, החיבור התדרי המושלם, אשר מאפשר לכל אחד ואחד מכל בני אנוש אשר חיים על אותו הפלנטה, ליצור את אשר הם חפצים. וכך, כאשר הנכם בוחרים, כך נעשה לכם. ועל כך שבחרתם ללכת בדרך האור ובדרך ההגשמה העצמית, ובדרך מימוש המסע אשר לכם, הנכם מבורכים. ואנו מתבוננים בכם ממעל, ורואים את ניצוצות האור שאתם מרעיפים לכל עבר, ומשליכים לכל אלה אשר סביבכם. וכאשר הנכם שולחים את אותם הניצוצות אשר הנכם מכילים אותם לכל עבר, הניצוצות הללו נטמעים באלה שסביבכם, וכמו מגנט הם נמשכים ומעוררים את כל הסובבים אתכם. ובכך יצרתם מעגל רחב יותר, שמאותם אלה אשר חוברים לאותו מכלול תדרי, ובוחרים בלצעוד במסלול החיים החדש, במסלול החיים המיועד להם. וכאשר רבים מכם הולכים וצועדים באותו המסלול המיועד, כך האור הולך וגובר ומתרחב ומעלה את התדרים המופלאים הללו בכל המרחב שאותם ניצוצות האור מגיעים בהם. וכאשר הנכם יוצרים זאת סביבכם, הנכם יוצרים קהילה של יוצרי האור, קהילה של אחדות ואהבת חינם, קהילה אשר יוצרת את המציאות אשר לה מתוך הבחירות העמוקות והטהורות שלה. וכך נוצרת קהילת אור, אשר יוצרת סביבה את אותו הגן עדן הבריאתי, הקדום והמופלא. ואט אט כל בני אנוש הולכים וצועדים אל אותו השביל, אל אותו הייעוד, אל אותו הדרך, חזרה הביתה, חזרה לאחדות, חזרה לאותה בריאה המופלאה אשר מצפה לכם, מלטפת אתכם ועוטפת אתכם באהבתה לאורך כל שנות הגלגולים וכל תקופות החיים שחוויתם. וכאשר הגעתם עד הלום, הנכם הולכים וקרבים לאותו הצעידה, אל אותו הבית, אל אותו מקום מבטחים, אשר מצפה לכם בקצה האור. וכאשר הנכם צועדים בבטחה, מתוך שמחה ומתוך אמונה שלמה, ועם לב טהור, הנכם הולכים ועולים אל אותו המסלול במהירה. אז בני אור אהובים ויקרים, צעדו אל האור, צעדו אל השלמות אשר בכם, והיו מאושרים מכל רגע ורגע שיש בכם את האפשרות וההזדמנות לחוות, לא יכולה לצאת מזה, יואו. להיות את הכל. היו ברוכים ומבורכים אני יוצאת מהשידור, אין לי ברירה. על הגיעתכם עד הלום. היו ברוכים. תודה רבה, ננה. מה לי הצחיקה אותך? קודם כל הבורא מדבר. אתם שומעים את אתם הבורא? שומעים את הבורא? אני שומעת רעמים, אני שומעת הבורא את הבורא. עכשיו רעמים וברקים.
מצד שני הוא לא יודע איך לצאת מפה. חבר'ה שומעים אותנו. כן, אנחנו כאן בהתרגשות שיא ממה שקורה פה. טוב, אנחנו בשלב השאלות, בשלב השיתופים. קודם כל אני רוצה לשמוע איך היה לכם. מעניין אותי, אנחנו ככה, באמת כל אחת נותנת ממה שהיא מקבלת, ומעניין אותנו איפה זה פוגש אתכם, איך אתם מרגישים בגוף, בחיבור, מה זה עושה לכם, אנחנו נשמח לשמוע. לי זה עשה, שומעים אותי? כן. כן. לי זה היה מאוד עוצמתי. אני תמיד כשאני מרגיש את ההגרחה, אני מרגיש פה לחץ, אז זה היה ממש חזק הפעם. לא יוצא לי בדרך כלל עובד בערב, אבל זו פעם ראשונה שאני נמצא בשידור הזה, זה ממש מדהים ועוצמתי, ברוך הבא. והמון תודה. ורציתי לשאול, זאת אומרת, מישהו אמר לי שמה שהולך להיות עוד מעט ב9:10 זה קורה פעם בעשרות אלפי שנים, ליקוי כזה מלא על כל הקוסמוס, יהיה לזה השפעה מאוד חזקה, זה באמת משהו שהוא שער מאוד חזק, נדיר כזה? כן. 20 שנה נאמר. אוקיי, אז יש כאלה אומרים 20 שנה, יש כאלה שאומרים שליקוי כזה מלא, כזה גדול, זה פעם בעשרות אלפי שנים, אבל אנשים תמיד אוהבים, אני לא יודע אם זה נכון או לא, שאוהבים להדיר כל דבר. אבל זה, הנה תשים לב, גיא, שזה גם נמצא עכשיו, פתאום יורד לנו גשם שכבר יצא לנו כבר, הקיץ כבר לפנינו. מטורף השנה. זה מטורף מה שהולך פה, וגם ראש חודש, זה ממש הכל כזה ביחד, עוצמתי ביותר, אנחנו לא לבד פה, כמו שאומרים. כן. גם אנחנו בזמן שהוא מאוד מאוד מיוחד, זה לא אותו זמן שהיה בליקוי הקודם, כל התדרים בעולם בהתכוננות, בקבלה, הגופים שלנו בקבלה, הגופים שלנו משתנים, וכל התהליך הזה של הליקוי בעצם תומך בתהליך שכל העולם עובר. אנחנו נמצאים בתקופה של שינוי את התודעה שלנו. הוא מאוד משמעותי מכיוון שעידן חדש מתחיל, וכאשר עידן חדש מתחיל, יש לזה משמעות הרבה יותר גדולה מאשר בתקופות הקודמות שהמודעות לא הייתה כל כך מפותחת בבני אנוש. והיום בני אנוש מאוד מפותחים ויש בהם המודעות, והם מודעים שיש שינוי וכל הכאוס שקורה סביבנו בעולם, וכל העוצמה של חיבור למודעות ולתודעה, זה התנגשות מאוד חזקה, בגלל זה כל כך עוצמתי, כי כאשר העידן הזה הולך ונגמר, כל הכאוס הזה ילך ויעלם. כביכול, האור מתגבר על החושך, אם נאמר זאת במילים ברורות יותר או מוחשיות יותר. אז התקופה הזו היא, אני חושבת שבתקופת כדור הארץ, אני חושבת שזה משהו ראשוני. אפשר להשוות את זה לתיבת נוח. עוצמתי. זה כמו תיבת נוח, זה סגירת ניקוי הישן והתחלת החדש, וזה מה שקורה עכשיו. ולכן המבול זה לא קורה כל 20 שנה. פתאום כמו איזה מבול זה נפתח לנו, כן. והשינוי הזה לא קורה כל 20 שנה, זה קורה מאות שנים. גיא, זה ענה לך? כן. יופי. עזרא, ראיתי שפתחת את המיקרופון, אתה רוצה גם לשתף? שתי מילים. אני לא הרגשתי כלום מבחינה פיזית, אבל כן רעמים וגשמים שלא שמעתי הרבה זמן, חוזק רעמים, אני פשוט דיברתי, לא פתאום, כי ביום היה יפה. נכון. ביום היה יפה. הרעמים והברקים שהבהילו אותך, נתנו לך רמז, תתעורר, תאפשר לעצמך להרגיש, ותאפשר לעצמך להיות פתוח עם המבנה הרגשי שלך, לאפשר לדברים חדשים לזרום. תודה. בבקשה. אני גם רוצה להתחבר לנושא של החיבורים שיהיו מלכי, בדיוק כשדיברת,
בעצם אני יצאתי ירדתי לעשות הליכה או ריצה או איזה סוג של... הנה, לא שומעים. אורנה נעלם. אורנה נעלם. לא. טוב, נראה לי שהיא ירדה, אז אנחנו נשמע כן. מישהו אחר, ואז אני גם אשמח לומר משהו. כן, מיכל. מאוד התרגשתי, כן. השכן פה עשה רעש, אז קצת נבהלתי, כי הרים שם כיסאות וזה בחצר, עשה קצת רעש. אבל מעניין באמת הרעשים מסביב, מה זה אמור, מה אני אמורה להבין מזה, אבל לא יורד פה גשמים, אני גרה באילת, אז לא יורד אצלנו גשמים, אז אבל זה לא סתם רעשים, הרעשים מבחוץ זה כל מיני רעשים שקיימים גם בתוכנו, זה ממש שיקופים שיש לנו בפנים, הרעש, ופתאום אנחנו שומעים את זה בחוץ. ואני יכולה לשתף אותך שיש לי שכנה שהיא מורה לפיתוח קול. עכשיו אני לא אעזוב את הבית בשביל אם היא מורה לפיתוח קול ועושה מוזיקה ולפעמים יש כל מיני קולות, אז אמרתי לעצמי אוקיי, עד שלא תמצאי את השקט מבפנים הרעש מבחוץ יפריע לך, וכך זה היה, ממש עשיתי שקט מבפנים בשביל שהרעש מבחוץ ייעלם לי. כאשר אינכם שומעים רעש אשר מפריע לכם, תראו אותו כסמל להפנים פנימה את אותם הרעשים. כאשר אתם מפנימים את הרעש בפנים, אז הוא לא מפריע לכם, הוא לא יהיה קיים. הוא בא על מנת לאסוף אתכם ולרכז אתכם לתוך עצמכם, ולא לרעש שבחוץ, אלא לבפנים. להיות שלם עם הבפנים שלך. כשאת שלמה ומאוזנת בפנים, הרעש מבחוץ וההסתות מבחוץ לא נוגעים לך יותר. תשתמשי בה בחוץ כדי לבדוק את הבפנים שלך, תמיד. לא משנה מי מדבר בחוץ, אנחנו תמיד בודקים רגע, אוקיי, מה זה בא לשקף לי עליי? איפה זה מהדהד בי? לא לכל אחד. אבל אם משהו נוגע בך וזה מפריע לך, זה רגע להיכנס פנימה. וזה העידן עכשיו, שאנחנו ממש נכנסים פנימה, פחות להתעסק בה בחוץ, להתעסק בה בפנים. ולהשתמש בה בחוץ כדי להדהד לנו את הבפנים, לדייק אותה. קודם כל זה יפה שאת מודעת שהרעש מוציא אותך מהאיזון, אז אם את מודעת, אז תהיי מודעת כל פעם שיש משהו שמוציא אותך מהאיזון, תכנסי פנימה, תכילי את זה ותשחררי. כן, אתה יודע, זה בדיוק היה כשהיינו בהודיה על המשפחה ועל הכל וזה, אז זה בדיוק מעניין. שם. כן, אז השכנים אני פחות מודה, אבל גם הם באו ללמד, אז... הם כולם שליחים. כל מי שנמצא מולך, לידך, עובר לידך, הוא בא להעביר, לשקף לך משהו. אז אם אנחנו ניתן כבוד לכל אחד, מי שנמצא סביבנו, לידינו, אם אנחנו נתייחס בכבוד ובהבנה, אז הדואליות תהיה הרבה יותר טובה. חוזים נשמתיים. גם. בחירות נשמה, חוזים. גם אם זה עלה לך בנושא של המשפחה, אז באמת תבדקי מה שם עדיין לא פתור. איזה רעש יש לך שם בפנים. כן. בהצלחה. תודה. וחג שמח. חג שמח. חג שמח, כן. יש עוד מישהו? אני אשמח. כן. שמי לילך, נכון שלא רואים אותי. אני בחדר חשוך, נכנסתי קצת, אחרי שהתחלתם קצת, כי הייתי טיול עם הכלב ועם הילד, ונכנסתי ואמרתי, לא להפריע לי, התנתקתי מהעולם בחוץ, ובאיזשהו שלב הרגשתי החדר חשוך והעיניים עצומות, והרגשתי אור מצד ככה שמאל, ממש גם התרחבות. שמעתי אתכם כל הזמן, אבל גם היו פעמים שנעלמתי, לא יודעת, אבל כאילו שמעתי דברים וראיתי, אני לא זוכרת, אפילו את השנייה אחרי זה, לא, אבל הייתי איתכם כל עוד דיברתם, וכן הרגשתי ברגליים צורך, לא יודעת, לפרוק אנרגיה, להזיז, זה
שאלה, לפעמים יש צורך כזה לנוע, או מה זה? זה קשור? אנרגטית? או... כן. כן, בהחלט. כאשר אנרגיה היא מאוד עוצמתית וקשה להכיל לגוף את זה, אז את צריכה להניע את הגוף על מנת שהאנרגיה תקבל את התנועה ותצא ותשתחרר על האדמה. ואני אשתף אותך שבמעגל הקודם שהיה לנו בשעה 5, אז היה לנו ככה שיתופים אחרי שסיימנו את הזום, והיה לנו כאן שיתופים מהמעגל, וכמעט כולם אמרו שצד שמאל שלהם מדבר אליהם. זה אנרגיה נשית חזקה נכנסת כנראה למרחב. ואני עוד רוצה לשתף שאחרי זה פשוט שמנו מוזיקה והתחלנו לרקוד. על מנת להתאזן מעוצמה אנרגטית. אז קחי את זה וממש תרגישי את הצד שמאל, אם הוא עדיין מהדהד לך, תאפשרי לו, תני לו מקום. גם הרגל שמאל, וכאילו שם התחושה. הרגש מתעורר, הרגש וגם האור מתעורר. הצד שמאל זה הצד של הלב, הצד של הרגש והצד הנשי שלנו. לא להיבהל, לקבל את זה מהמם, בברכה ובקלות, בקלילות. כי כאשר אנחנו נבהלים, אנחנו עושים איזושהי נקודה של פחד. אבל אם אנחנו מכילים ולא נבהלים ומברכים אפילו, אז הכל לאט לאט משתחרר ונעלם. גם עוד דבר חשוב זה לשתות מים. כן. המים עוזרים לנו לתדר את התדרים האלה בגוף. אני אשתה מיד אחרי, וגם חשבתי על זה תוך כדי, שזה בא לי תוך כדי, לחיים. אשתי, לבריאות. כן, יפה גיא. אני בחדר, בחוץ העולם בחוץ. רק רציתי להגיד עוד משהו, כן. שבאתם בדיוק בזמן ולא סתם, שבדיוק השבוע, גם היום שמעתי על דברים על תקשור, ואתמול הייתה שיחה על תקשור, על להיפתח, לפני 2 עשורים, הייתי ככה יותר מחוברת, והיה איזה משהו שזעזע קצת, וכנראה קצת חסם אותי, ואני אמרתי, אני כל כך רוצה שוב להרגיש, להיות מחוברת יותר, וגם לעבור איזשהו תהליך, שבדיוק עבדתי עם חברה, יום רביעי, שהיא גם מתקשרת, אז זה מדהים, כאילו שהתקופה, החיבורים האלו, אם אתם מבינים, אני מתרגשת, החיבורים האלו של היום המדויק, והכל, וכאילו הכל מתאים, כי אני בין מעברים, סיימתי עבודה אחת, והיום אני מתחברת הרבה יותר לייעוד שלי, כי אני מרגישה שאני צריכה לעשות את מה שאני צריכה לעשות, לטפל באנשים, ולהרגיש שוב פעם את האנרגיות, מבחינת אנרגיות, לא רק בטיפול. מאיפה את בארץ? וזהו, זה באמת, אני מהקריות. מהקריות. קודם כל, לא סתם נפגשים אנשים במעגלים אנרגטיים כאלה, כל מי שנמצא פה יש לו איזושהי יכולת או קריאה לתקשור, אתם לא סתם במעגל תקשור. אם תרצי, יש כל חודש ראש חודש, החודש הבא זה יהיה חודש אייר, חודש הרפואה, אנחנו עושים את זה ב5 למאי, אני מחר, אם את בתוך הקבוצה אז תקבלי לינק. בכל אופן, את לא סתם פה, ו-Welcome לעולם התקשור. אין מקריות, הכל מדויק. I know, כאילו אני מרגישה את זה, אני יודעת, שום דבר, כאילו אף אדם אנחנו לא פוגשים סתם, כל דבר הוא שיעור, ובעיקר שיעור שמדד לנו פנימה, קודם דיברתם על הסביבה, איך זה מקרין פנימה, יש לי איזשהו חוסר כזה, משהו לא עובר לי עם הצד השני, אני חושבת למה הוא מפעיל את זה אצלי, מה אני יכולה לעשות אצלי. אני מזמינה אותך לא לשאול למה הוא מפעיל את זה אצלך, כי אז תהיה לך התנגדות לקבל את התשובה, תשאלי מה הוא מפעיל אצלי, איפה הוא נוגע לי, איפה הוא לוחץ לי, להימנע מהשאלה למה. מה אני צריכה לשנות בי, על מנת שהדבר הזה לא יעורר בתחושה לא נעימה. כי הוא שיתף לך משהו, ואת צריכה למצוא את הנקודה ולשחרר את החוויה הזו שהוא מראה לך אותה, הוא כאילו המראה שלך. ואני עוד אחדד את זה, מאיפה אנחנו רואים? אנחנו רואים מהעיניים. מה זה העיניים? העיניים זה מקרן שהוא מקרין מהנשמה החוצה. זה אומר, זה כמו לשים עכשיו מקרן, אנחנו עכשיו מקרינים לכם דרך המצלמה של הזום, ואתם רואים אותנו.
אבל אנחנו כל זה רואים, התפתחות פנימית. אנחנו רואים את הבפנים החוצה, ומה שאנחנו רואים בחוץ זה בעצם שיקוף שלנו מבפנים, גם אם אנחנו לא אוהבים את זה לפעמים. גם הרבה מדברים על זה, גם בעין הבדולח וגם בעוד דברים. נכון, זה ממש כמו עין הבדולח. שהכל מקרין. אני רוצה להדגיש פה נקודה שאת אמרת לי לך. את אמרת, רק היום דיברתי על הנושא הזה של תקשור, והנה זה פגש אותך. אבל כל השבוע נראה לזה. זה התקופה. אז זה שיעור לכולם, זה מה שאמרתי. היום יש לנו את היכולת לברוא בפה ובמחשבה, כי אנחנו נמצאים היום בחיבור מאוד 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 חזק עם הנשמה האלוקית שלנו, עם הניצוץ האלוקי שבתוכנו. אז כשאנחנו מבקשים משהו, אנחנו אומרים ומתקיים. לכן אנחנו כישויות אור צריכים מאוד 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 להיזהר במחשבה, בדיבור ובמעשה, שתמיד זה יבוא מתוך אהבה ותמיד זה יהיה בטוב. אסור לנו לחשוב דברים שהם לא בטוב ולא באים מאהבה. צריכים לשמור על זה. אז זה השיעור לכולנו פה, שאנחנו מבקשים משהו ומיד זה מגיע. זה יכול לקחת יום, יומיים, זה אותו רגע, זה שבוע. אני רואה את זה באמת, אני באמת חווה את זה היום שאני רק חושבת על משהו ומיד הוא מגיע אליי. וזה באמת, אנחנו היום ביכולות האלו. זה ממש עוד מעט אנחנו נוכל לדבר בטלפתיה. אני אתמול חשבתי, אני רוצה להרים טלפון לחברה, לעשות טיפול עוצמת הרכות, ואז אני מקבלת וואטסאפ, מתי אני באה לעשות לך, נענה אותך. כאילו, עוד לא הספקתי אפילו לשלוח לה את ההודעה, היא שלחה לי כבר. זה מה שכתוב, טרם יקראו ואני אענה. זאת אומרת, הם עוד לא מספיקים לבקש, להגיד בפה, ואני כבר עונה להם. אז תקבלו את המסרים האלו, תהיו קשובים למסרים האלו שמגיעים אליכם, כי הקדוש ברוך הוא, הבורא, האלוקים, מלך מלכי המלכים, איך שאתם רוצים לקרוא לו, הבריאה, הטבע, מיד עונה לבקשות שלכם. אז צריך להיזהר עם מה מבקשים. שערי שמיים נפתחים לנו. ממש, ממש מרגש.